היי לך חמודה, אמנם נסעת רק לפני מספר ימים, אבל לפי המסלול אני יודעת שכבר ראית וחווית כל מיני דברים לא פשוטים ולא קלים. אז אני מקווה שאת מצליחה לשמור על האיזון בין הדברים הלא יפים שקרו בעבר לבין ההווה. אני מאוד מתגעגעת וחושבת עלייך. את חסרה לי כאן מאוד. אני מקווה שאתם יושבים בחברותה ואתם עוזרים אחד לשני, כי זה בעצם הדבר היחידי שחשוב. זהו, אני מצפה לראותך בחזרה בבית. אשמח לשמוע את כל החוויות שיש לך לספר לי. ואנחנו פה חושבים עלייך, הרבה נשיקות מכולנו, מאריק, מחנוך, כל הדודים והדודות והבני דודים. וזהו מתוקה, להתראות בארץ.